שלום אריה, אנחנו שוב בפודקאסט שלנו, והיום נדבר על פרויקט רכש אוסטרלי שתה בו חברה דרום קוריאנית, פרויקט בהיקף של כשבעה מיליארד דולר, דולר אוסטרלי אמנם, אבל הוא גם כן מחזיק ערך לא רע. החברה הקוריאנית, הנואר דיפנס שמה, תספק 129 נגמשים זחלים מתקדמים, שיחליפו בהדרגה את הנגמשי הברדלס, ה-M113, שהאוסטרלים מפעילים בצבא שלהם משנות ה-60. הפרויקט הזה, הרכש הזה, מגיע אחרי שהאוסטרלים קנו כ-200 נגמשים אופניים מהחברה הגרמנית, ריינמטאל, בהיקף של עד חמישה מיליארד דולר, כך שהם משקיעים הרבה מאוד בצבא היבשה. ההשקעה הזאת מביאה מעורבות מאוד גדולה ויפה של חברות ישראליות. בפרויקט הזה, ספציפית, שנקרא Land 400, שלב שלוש, שזה 129 נגמשים הזחליים, הקבלן של הצריח, של כל מערכת הנשק בעצם, למעט התותח, היא אלבית מערכות, או אלבית מערכות אוסטרליה, שהיא תספק את הצריח, מערכת הגנה אקטיבית מסוג חץ דורבן, מערכת בקרת אש, כוונות, כל מה שצריך בצריח הזה, זה פרויקט בהיקף של כשניים וחצי מיליון דולר, ככל הנראה אפילו יותר, לכל כלי, כך שמדובר פה על עסקה ב... היקף לפחות 300 מיליון דולר, עסקה יפה לאלביט, אבל אלביט היא לא היחידה בפרויקט הזה. מי שעוד שותף בפרויקט זה פלסן. פלסן מספקת בעצם את המיגון המתקדם, הנגמש עצמו בנוי משלד פלדה, אבל על השלד הזה מגיעים מרכיבי מיגון נוספים, מחומרים קשים שמשפרים את המיגון לרמה הרבה הרבה יותר גבוהה. ופלסן תספק את הערכות האלה להנואה שתרכיב אותם על הכלי. פלסן הקימה חברה באוסטרליה, פלסן אוסטרליה, שתהיה אחראית על הפרויקט הזה. החברה הזאת תרכז גם פעילויות נוספות של פלסן במיגון של ספינות ומיגונים אחרים, כך שגם הם נכנסים לשם בהיקף מלא. מי שעוד לוקח חלק בחגיגה הזאת זה רפאל. רפאל תספק טילי... ספייק לר 2 לאוסטרלים. אלה טילים שכבר סופקו לנגמשי הבוקסר, הם ישולבו גם על הנגמש החדש. אגב, הנגמש הזה נקרא רדבק, כמו עכביש ארסי שנמצא באוסטרליה. הטיל הזה הוא הדגם המתקדם ביותר של הגיל, יש לו ראש ביות שמשלב מספר סנסורים, ולכן אפשר להפעיל עליו יכולות מתקדמות של עיבוד תמונה, זיהוי מטרות אוטומטית, ואפילו בינה מלאכותית. כל זה ישולב גם ברדבק וגם בבוקסר. כן, כמו שאמרת, זו שחייה מאוד יפה של כמה חברות ישראליות, שאומנם הן קבלניות משנה של החברה הדרום-קוריאנית, אבל בהחלט בהיקפים משמעותיים, דבר שמוכיח על עליונות של הטכנולוגיה הישראלית בכמה תחומים מאוד חשובים, כמו מיגון, טילים נגד טנקים מדויקים ומערכות צריח ממוחשבות. יש עניין גדול במערכות האלה, גם לפני המלחמה באוקראינה, אבל בעיקר אחריה, אחרי המלחמה הזאת, שלא הסתיימה עדיין, יש עניין גדול בעולם במערכות נגמשים, גם גלגליים וגם זכאליים, כמו שאמרת, צריכים מופעלים מרחוק, טילים נגד טנקים. אין ספק שהזכייה הזאת מביאה את התעשיות שמנית, רפאל, פלסן ואלביט, לקדמת העניין הבינלאומי, ואין ספק ש... המערכות שלהם תשולבנה גם בפרויקטים דומים שמדינות אחרות עומדות לבצע בשנים הקרובות. בהקשר הזה צריך להזכיר גם את הנגמש הישראלי איתן, שהוא אמנם נגמש גלגלי, שמונה גלגלי, אבל יש גם בו עניין רב, ואני שומע שיש מדינות שמגלות בו עניין גדול. היו בארץ משלחות שבחנו את הנגמ"ש הזה שהוא בהחלט נגמ"ש מאוד מאוד מתקדם גם בגלל הנגמ"ש עצמו וגם בגלל המערכות שמותקנות עליו אם לסכם אז לתעשיות הישראליות יש, נפתח עכשיו פתח גם כדי לספק עוד מערכות שלמות למדינות זרות וגם להשתלב בפרויקטים כמו הפרויקט האוסטרלי על ידי שילוב של תתי מערכות אבל תתי מערכות מאוד מאוד חשובים אנחנו נעקוב אחרי הנושא הזה שהולך ומתפתח במהירות רבה ונעדכן אתכם על פי הצורך באחד מהפודקאסים הבאים שלנו. תודה תמיר ולהתראות.